כן, פרשת השבוע, פרשת וירא. וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני אדוני. וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב באל שדי, ושמי אדוני לא נודעתי להם. וגם הקימותי את בריתי איתם, לתת להם את ארץ כנען, את ארץ מגוריהם אשר גרו בה. וגם אני שמעתי את נאקת בני ישראל, אשר מצרים עבדים אותם, ואזכור את בריתי. לכן, אמור לבני ישראל, אני השם, והוצאתי אתכם וכולי, ולקחתי אתכם לי לעם. אז קודם כל, והבאתי אתכם אל הארץ, אשר נשאתי את ידי, לתת אותה. אז יש כאן כל הארבע לשונות של גאולה. החתם סופר אומר דבר יפה. כתוב, וגם הקימותי את בריתי איתם לתת להם את ארץ כנען, ובהמשך, והבאתי אתכם אל הארץ, אשר נשאתי את ידי. אז יש כאן הבטחה על זה שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את הארץ. ויש כאן הבטחה, ולקחתי אתכם לי לעם והייתי לכם לאלוהים. אז הוא אומר, הגמרא אומרת במסכת ברכות, שתורה וארץ ישראל נקנה בייסורים, תורה נקנית בייסורים, ארץ ישראל נקנית בייסורים. ארץ ישראל, תרתי משמע, נקנית בייסורים, זה ייסורים. כל דבר שאדם צריך להתאמץ בשביל לזכות ליישוב ארץ ישראל, זה אדוני החביבי, זה הנחלה, זה התשלום, ככה קונים את ארץ ישראל, בייסורים. כמה אדם קשה לו לקנות בית, כמה אדם קשה לו במגורים, צריך להיטלטל, הגמרא אומרת קשה טלטולה דגברה, צריך להיטלטל ממקום למקום, כל אחד עם התיקון שלו, זה ארץ ישראל נקנית בייסורים. אז הוא אומר, החתם סופר, גם אני שמעתי את נאקת בני ישראל, אשר מצרים מעבדים אותם. אני שמעתי, עם ישראל סבלו ייסורים נוראים ואיומים. ואזכור את בריתי, לכן, אחרי שהם עברו את הייסורים האלו, אז הם קנו בייסורים האלו גם את ארץ ישראל, אז והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי, זהו כבר, שילמתם בייסורים שלכם על ארץ ישראל, וגם, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוהים, אני גם אקח אתכם לעם. איך הקדוש ברוך הוא לקח אותנו לעם, אשר בחר בנו מכל עם, ורוממנו מכל לשון, איך? זה שנתן לנו את התורה. אז הנה, על ידי הייסורים האלו שהם היו שם במצרים, אז קיבלנו גם את התורה וגם את ארץ ישראל. דבר נוסף, כתוב וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, אומר רש"י, וירא אל האבות. תגידו, לא ידעתי שאברהם, יצחק ויעקב זה האבות הקדושים? מה זה וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב? אומר רש"י, וירא אל האבות. ואם רש"י לא היה אומר וירא אל האבות, לא הייתי יודע שאברהם, יצחק ויעקב זה האבות הקדושים? ודאי שזה האבות הקדושים. ראיתי דבר נפלא. רש"י היה קשה לו. כתוב כאן וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב. למה לא כתוב? וירא אל אברהם, יצחק ויעקב, באל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם. וירא אל אברהם, אל יצחק, אל יעקב. מה? כל אחד פה יש לו איזה... וירא אל אברהם, כמו שאנחנו אומרים בתפילה, אומרים אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. למה אתה לא אומר אלוהי אברהם, יצחק ויעקב? למה אתה אומר, כל פעם אתה מזכיר אלוקי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, אתה מזכיר כל פעם ופעם בפני עצמו. אומר רש"י, אתה יודע, וירא אל האבות. האבות, אומר החתם סופר, זה מלשון רצון, רצון, לשון מלשון לא אהבה יבמי. היבם, הוא צריך לייבם. אם הוא לא רוצה לייבם, אז צריך לחלוץ. האישה שבעלה נפטר, אז היא צריכה לחלוץ. אז הוא אומר מלשון לא אהבה, לא אהבה זה לא רצה, בלשון המקרא. אז רש"י אומר, וירא אל האבות, הקדוש ברוך הוא נגלה אל האבות. אתה יודע בזכות מה הקדוש ברוך הוא נגלה לאבות? בזכות הרצונות שלהם. אבות זה מלשון רצון, לא אהבה. כשבן אדם רוצה את הקרבה של הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא נגלה אליו. נו, אז מה רש"י מחדש בזה? זה לא נחלה, אברהם לא הוריש שבגלל שהקדוש ברוך הוא נגלה לאברהם אז הוא נגלה גם ליצחק, ובגלל שהוא נגלה ליצחק הוא נגלה ליעקב. לא, אברהם רצה, ויצחק רצה, ויעקב רצה, וכל אחד בפני עצמו רצה. אבל לא היה כזה דבר שיגיד, טוב, אני, אתה יודע מי זה אבא שלי? אבא שלי זה אברהם אבינו. ואתה מה? אני, בסדר, לא. אני אברהם, אני יצחק בפני עצמי. יעקב היה בזכות עצמו, כל אחד היה בזכות עצמו. לא להתעלות רק בזכות, יש כאלה שאתה אומר להם, הוא בא אומר לך, אני הסבא שלי היה, והסבא של הסבא שלי היה רב, ואתה מה?
אני, אומרים, הלוך ילך ובכור, נושא משך הזרע. בוא יבוא ברעינה, נושא אלומותיו. הלוך ילך ובכור, נושא משך הזרע. מי שאומר, אני מזרעו של אברהם אבינו. אבל הוא מה? שמשמור מה הוא עושה. הלוך ילך ובכור. אבל אתה יודע, בוא יבוא ברעינה, יש אחד שהוא בוא יבוא ברעינה, בא בשמחה. הוא נושא אלומותיו. הוא בעצמו גדול. והוא לא אומר לך, אתה יודע, וגם אני נכד של אברהם אבינו. מצוין, זה אשריך, זה בוא יבוא ברעינה. אבל זה וירא אל האבות. הקדוש ברוך הוא, קרוב השם לכל קוראיו, אבל לכל אשר יקראו באמת. לכל קוראיו. לא משנה איך תקרא לו, באמהרית, בטורקית, בערבית, בלשון הקודש, איך תרצה תקרא לו. מתי שתרצה הוא זמין 24 שעות ביממה, אין שעות קבלת קהל. קרוב השם לכל קוראיו. אבל לכל אשר יקראו באמת, דווקא אם תקרא לו באמת. אם לא תקרא באמת, אז אתה מפספס. זה לא, החותם של הקדוש ברוך הוא, חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. מי שקרוב להשם באמת, הקדוש ברוך הוא קרוב. הקדוש ברוך הוא יקרב אותו. הקדוש ברוך הוא יראה לו פנים שחקות, למי שבאמת יתקרב אליו. היה, סיפר בלמלך, וגם יחזור לפה לארץ. טוב, נסע לשם. והוא דופק בבית של זה, והמצב קשה. דופק בבית של זה, המצב קשה. דופק בבית זה, בקיצור, זה בן אדם הזה עשה את כל הזמן, את כל הכתובות שהיה לו, לא חיסה כלום, אין לו בכלל כסף לכרטיס חזור. הוא מצלצל לאח שלו, אומר לו, מה אני עושה? אז הוא אומר לו, תגיד, היית אצל העשיר הזה? כן. נו, ומה? הוא לא נתן לך? לא. היית אצל זה? הוא לא נתן? לא. אצל זה, אלמוני, פלוני. כולם הייתי, כל מישהו מקריא לו, אומר לו, תשמע, אתה אומר, איפה אתה נמצא עכשיו? אני נמצא עכשיו באיזה בית מדרש. אומר לו, אז עכשיו אתה צריך לדעת. אם אתה דפקת בדלתות של כולם ואף אחד לא ענה לך, אז אתה אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני את שלי עשיתי. מעכשיו אני רק בידיים שלך. אני לא בידיים של אף אחד. אני כל הזמן שהייתי בידיים של אחרים, סגרו לי דלתות, עכשיו אני בידיים שלך. אומר לו, עכשיו אתה שר איתי ביחד, השיר על השם בחיי, אז אמרה לו, אי בעודי. הוא שר איתו בטלפון, הוא מדבר איתו בטלפון, והם שרים ביחד. הוא יושב בארצות הברית שר, והוא יושב בארץ ישראל, והם שרים, והוא ככה שר, ותוך כדי שהוא שר, אז הוא שר, והוא ככה, במשך 20 דקות, 25 דקות, הוא שר, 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 בית מדרש ריק. אחר כך חצי שעה שהוא שר, אז ניגש אליו איזה מישהו שם בבית מדרש, ואומר לו, אולי תסביר לי, מה קרה שאתה, איזה בשורה טובה בישרו לך שאתה ככה שר, השיר על השם בחיי. אז הוא מראה לאלוהי בעודי, איזה משהו טוב ככה בישרו לך. אמר לו, גוף הדעובדה אחי אבא, תראה, מעשה שהיה כך היה. אני באתי לפה בשביל לאסוף כסף בשביל החובות שלי. לא אספתי אפילו דולר אחד. אז אני אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, את הכל עשיתי. עכשיו, אני בידיים שלך, אתה תעשה איתי מה שאתה רוצה. הוא אומר לו אותו יהודי, תגיד לי, כמה כסף אתה תכננת לאסוף פה? אמר לו, 10,000 דולר. אמר לו, תחכה. הלך, חזר אחרי כמה זמן, עם 12,000 דולר מזומן. אמר לו, תיקח. תראה מה זה. כשבן אדם קרוב, באמת אבל להשם. בלי קונצים, הוא לא שר עכשיו בגלל שהוא ידע שמישהו ידפוק לו ויגיד לו, תשמע, אתה תקבל. לא, אני שר להשם בחיי. אז אמרה לאלוהי בעודי, למה? כי אני בידיים שלו, והוא יעשה איתי מה שהוא חושב. ואיך שהוא רוצה, אני מתקרב אליו. זה אדם שחי עם אמונה, זה אדם שחי באמת עם רצון השם, מה שהשם רוצה אני אעשה. איך אומרים? רבי נחמן מביא את זה בליקוטי מוהר"ן. יש זמן שאדם צריך להיות עצוב. כשאדם מתוודע על החטאים שלו, זה טוב שבן אדם קצת יצטער על מה שהוא עשה. הוא אומר, אבל אתה תחליט מתי להיות עצוב, מתי לא. זה לא שאתה פעם תגיד, טוב, היום קמתי על הצד השמאלי של צד שמאל, היום על הצד הימני של צד שמאל. זה לא, אף אחד לא יכתיב, אני שמח. יש זמנים שאני מתחרט על איזה משהו לא טוב שעשיתי. אני עכשיו מחליט שאני עכשיו קצת צריך להיות כנה עם עצמי, ריבונו של עולם. אני בצער על מה שעשיתי פעם, משהו שלא כרצונך. אבל אני מכתיב לעצמי את הזמן הזה. מתי שאני לא ככה, אז אני קרוב להשם. וזה קרבת השם. זה וירא אל אברהם, אל יצחק. האבות רצו את השם באמת. מי שרוצה את השם באמת, הקדוש ברוך הוא מזמין לו, מראה לו פנים, מראה לו, כמו שהקדוש ברוך הוא הראה את עצמו לאברהם. גילה לאברהם את ה... טוב, בהמשך הפרשה,
וידבר השם אל משה לאמור, בוא דבר אל פרעה מלך מצרים, וישלח את בני ישראל מארצו. למה כתוב בוא דבר אל פרעה מלך מצרים, וישלח את בני ישראל? ועד עכשיו לא ידעתי שפרעה מלך מצרים. מה, זה פעם ראשונה שאנחנו נתקלים בפרעה? כבר בפרשה הקודמת. ויצב פרעה ביום את הנוגסים בעם, את שוטריו, כבר הם כולם יודעים. זה פרעה, הוא המלך. ויקום מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף. ויעמוד מלך מצרים, ויאנחו בני ישראל. ודאי, כולם יודעים שפרעה מלך מצרים. אומר הפרדס יוסף, תראה, הקדוש ברוך הוא אומר כאן, בוא, תשלחו את בני ישראל, עם ישראל צריכים לצאת. אבל מה נעשה שיש גמרא, שאם גוי קונה יהודי לעבד, אז העבד נחלט לו, לעד ולעולמי העולמים נצח סלע ועין. הוא נחלט. גוי קונה, זה כמו שיהודי שקונה עבד גוי, עבד כנעני, אז התורה אמרה, והתנחלתם אותם לבניכם אחריכם, לרשת אחוזן, לעולם בהם תעבודו. אסור לשחרר עבד כנעני. לעולם בהם תעבודו, וכל בני ביתו עד סוף כל הדורות. לעולם בהם תעבודו. אז גם גוי שקונה יהודי, בדינים שלהם ככה צריך להיות. אז איך הקדוש ברוך הוא פעם שחרר את עם ישראל? בואו דבר, שיצאו. יש שתי תשובות בדבר. דבר ראשון, הרי בפרשת ויגש, כולם יודעים, לפני כמה שבועות קראנו, שיוסף קנה את כל מצרים לעבדים. מה שקנה עבד, קנה רבו. אז נכון, כל עם ישראל שייכים למצרים. אבל אני אומר למצרים, וכולך למי אתה שייך? ליוסף. מה שקנה עבד, קנה רבו. אז אתה קנית אותי, נכון, אבל אתה גם כן, עם כל הכבוד לך, קנוי ליוסף. אז מה שקנה עבד, קנה רבו. ויש עוד תשובה, שפרעה הוא בעצמו אמר, קומו צאו מתוך עמי, גם אתם גם בני ישראל. אז הוא בעצמו שחרר. הוא בעצמו אמר, אני לא רוצה אתכם, לכו, לכו, רק תלכו. אז אפילו שזה היה באונס, הוא לא רצה, אבל זה הדין, אדוני. אתה, הכריחו אותך, אבל הדין הוא שאם אתה משחרר, זה משוחרר. אז יוצא עכשיו ככה. את מצרים, הקדוש ברוך הוא יכול להגיד לעם ישראל, טוב, מצרים ישחרר, כל מצרים קנויים ליוסף, אתם בכלל לא חייבים להם כלום, לכם, תצאו מאיתם ותעזרו אותם לחיים טובים מול שלום. אבל את פרעה יוסף לא קנה לעבד. אין כמה שקנה עבד, קנה רבו, פרעה לא קנוי ליוסף. אז מה נעשה? אנחנו בברוך, אז עדיין אנחנו קנויים לפרעה. אז בוא דבר, אז הקדוש ברוך אומר למשה, בוא דבר אל פרעה, והוא לא סתם איזה חתיכת מצרי, הוא מלך מצרים. אז אנחנו פה בבעיה, הוא לא קנוי ליוסף. אז אתה יודע מה תגיד לו, בוא דבר את פרעה מצרים וישלח את בני ישראל מארצו, בוא תן לו כמה צ'פחות ושישלח אותם, ואז אם הוא אומר קומו צאו, אז הם משחררים ועומדים, ואז הם משחררו אותם. ואז הקדוש ברוך הוא שולח את משה רבנו להביא את כל עשרת המכות. אין לנו... הוא בכלל לא קנה את עם ישראל, הוא קנה אותם. הוא לא אונס העביד אותם. מה זה? לא נסה להעביד אותם, הוא לא קנה אותם, כמו שקוראים העבד שגנב או משהו כזה. אז גם נחשב קנייה, כאילו, אם אתה תופס משהו בכוח. הוא קיבל התחייבות מהקדוש ברוך הוא. הוא קיבל, ועבדו ועינו אותם. הוא קיבל אותם. יכול להיות שגם שהוא קיבל אותם, הם היו קנויים לו בתוך הגזרה הזאת, בתוך זה שכולם היו מחויבים על המזונות שהם קיבלו בימי הרעב. אז הם מחויבים פה, כמו כל המצרים, זה שוויון זכויות. שוויון זכויות, גם שוויון חובות, כמו שכולם עבדים לפרעה. יהודים וגויים, אותו הדבר. טוב, הקדוש ברוך הוא שולח את משה, לך ותיתן את עשרת המכות. אז יש לנו בפרשת השבוע את שבע המכות. מכת דם, צפרדע, כינים, זה מחולק ככה. דצח, עדש, באחר. מה זה מחולק? קודם כל, בדם צפרדע וכינים, אז אנחנו רוצים לשלוח לפרעה, מי השולח, מי הזה, בדרך כלל במעטפה, אז רושמים לכבוד, בצד השני, אז יש את המען של השולח, זה ששלח לך. אז אתה, פרעה, אמרת, מי השם אשר אשמע בקולו, אנחנו רוצים לעשות לך היכרות, שיהיה לך נעים להכיר, מי השם? שאלת, מי השם אשר אשמע בקולו? אז בוא תשמע מי השם אשר אשמע בקולו, בוא תשמע טוב. הקדוש ברוך הוא השולט, והקדוש ברוך הוא גם כן אמר, הקדוש ברוך הוא אמר יאיר הקיע בתוך המים והיא מבדיל בין מים למים, מי שיצר את המים, מי שאמר יאיר הקיע בתוך המים, אז גם הקדוש ברוך הוא אמר עכשיו שכל המים האלו יהפכו לדם. כל המים עכשיו נהפכו לדם, והדם היה, ונראו מצרים לשתות מים ממימי היאור במשך שבעה ימים,
אז הם לא יודעים מה לעשות. כתוב שהים, בקת הדם בעצים ובאבנים, בכל ארץ מצרים, היה יושב על הכיסא, תסתכל על הריטה, על התקרה, תפטף לו שם נזילה. ואיזה נזילה, אז הוא צריך לקרוא לנזילה טוב, אבל כאן זה נזילה של דם, בעצים ובאבנים. סוחט מיץ תפוזי, יוצא לו דם. כל הבגדים שלו מתלכלכים, תחבס, דם. כיסים אדומים, זה אין לך מה לעשות. רוצה לשתות, דם. זה... בנדם תוך שעה. משגע, בנדם הוא באש היאור. באש היאור, ויהפכו כל המים אשר ביאור לדם, והדגה אשר ביאור מתה, ויבאש היאור. ולא יכלו מצרים לשתות מים מן היאור. אז איך הוא יחד? אז איך? קונים? קונים מים. היה להם מכת דם, אומרים דמים, תרתם משמע. דמים, גם דמים, מלשון כסף, הדמים מודיעים, וגם דם, יש להם שם הכל אדום, מכה אדומה. יש להם הכל דם. אבל זה הדבר הראשון. דבר שני, צפרדע, קדוש ברוך הוא, הוא גם כן אמר שמי שחי בדרך כלל בתוך המים, זה הצפרדע, אז הוא גם כן יכול לעשות את ההפך. הוא גם כן יכול להגיד לצפרדע שהיא תעלה ליבשה, ושם היא תעשה לך כמו שצריך, היא תתן לך יישוב הדעת, מה שנקרא, תקרקר לו בתוך הבטן ותיכנס לו שם בתנוריך, במשארותיך, הולך לישון, אין לו לא יום ולא לילה. כתוב שהמצרים לא יכלו לדבר, היו יושבים אחד ליד השני, הוא לא יכול לדבר. יוצאים פה לוודי, יושבים את הצפרדעים שעושים, תתאר לך שכל זה נמצא במיטה, כל זה נמצא בתוך הבצק, בתוך הקערה של הבצק, כולו שם מעורב, בצק, מעורב עם צפרדעים, והוא אוכל, ולתוך הזה, ובתוך המעיים שלו נכנסים לו, כמה מסכן בן אדם סובל, יש לו איזה אבן בכיס המרה, יש לו איזה משהו, אבן כזאת פצפונת, הוא מתפתל מכאבים, ויש לו שם איזה לייזר אחת, צפרדע שהיא עושה לו שם ניתוח, בכלל, מתמתחת לו, ועושה לו שם החלקות. כתוב פרעו היה יושב בארמון שלו, מסכן, הצפרדעות, הצפרדעים שם תוחנות לו את המעיים, מתפתל מכאבים, והוא אומר אך, אך, וצפרדע אחת, שם צפוף לה בתוך הבטן של פרעו, פרעו היה כזה ננס קטן, אז היא אומרת לחברה שלה שבחוץ, יאללה, מתי אני כבר יצא מפה? אומרת לה, חכי, יש לך זמן, עד שמשה רבנו יבוא ויגיד לנו לצאת, אנחנו יוצאים. כל זמן שמשה לא בא, אנחנו לא יוצאים. אלה המכת צפרדע, זה שהקדוש ברוך הוא אמר, אתה תראה טוב מאוד, מי האחראי, מי השם אשר ישמע בקולו? זה שאמר לאלה הבריאות שהן בדרך כלל במים, אני אעלה אותם עכשיו ליבשה. מי שאמר שהארץ, תדשי הארץ, דשא, עשר מזריע זרע, עץ פרי שמצמיח פירות טובים בשביל להנות בהם נפש כל חי, אז בואו אני אראה לך שהאדמה עכשיו יכולה לעשות הפוך. האדמה תוציא פה עכשיו קינים, ואיזה קינים היה להם שם. 14 סוגי קינים. הקינה הכי קטנה הייתה בגודל ביצה של תרנגולת. רק שנבין איפה הם היו, והם יושבים שם, והקינים היו בגובה, כתוב שגובה של... הסוס היה טובע בגובה של קינים. בשניות, כל האנשים התמלאו בקינים. לא רק קינים בראש, כולו קינים, בגורל, זה כזה מגעיל. וזה אוכל אותה, אוכל אותה את הבשר שלו, והקרקפת שלו כולה מלאה פצעים, חרולים. הפנים שלו יושבים להתגרד. אוף, אמא, אבא, זה כואב לי, תשתה קטן, אני צריך עכשיו, אני בעצמי כואב לי. והם כולה, אוף, במשך... החרטים אומרים, אצבע אלוהים, אצבע, אין צריך עוד בדיקה, אין צריך בדיקה עוד. די, הטרם תדע כי עבדה מצרים. אבל פרעו יש לו זמן, פרעו אומר, מה הבעיה? אני, יש לי אנשים שרתים, יש לי בתי מרחץ, להיכנס שם לרחוץ. אבל זה הקדוש ברוך הוא אמר, בשביל זה במכת דם כתוב, למען תדע כי אני השם. רצית לדעת מי השם? יופי, הכרות נעימה, הנה, אני השם. אני השם, אני השם, בראתי את השמיים ואת הארץ, עשיתי את הים, את האדמה, זה אני השם. ערוב, דבר שחין, זה כבר שלב ב'. אתה רוצה לדעת, טוב, אני השם, יפה מאוד, אבל מי אמר, מי אמר שאני השם בקרב הארץ? טוב מאוד. אז בוא תראה, ערוב, מי אמר שהחיות הם יהיו בשדות וביערות, והם לא יבואו לפה? מי תחם את התחום הטריטוריאלי הזה, שאלה יהיו פה ואלה יהיו פה? תראה שאני יכול לבלבל את הדברים, אני יכול לסדר לעשות דברים הפוכים. כל החיות וכל הבהמות, וכולם יבואו, גם הם לפה. והדבר השני זה ערוב. דבר, מי שבדרך כלל הקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום. יש רוחות, שהרוחות עושות שלא יהיו חיידקים, שלא יתפסו. כתוב שאם לא יהיה כמה רוחות ביום, הגמרא אומרת בגיטין, דף למד א', הגמרא מביאה, אם לא יהיה ארבע רוחות מנשבות בכל יום, בלי הרוחות האלו העולם לא יכול להתקיים.
זה אוויר דחוס, חיידקים. הקדוש ברוך הוא ברצונו, אז הוא יכול לתקוע את הרוחות האלו, ושיהיה חיידקים, ושהכל יהיה זה, וכל האדם והבהמה, כולם, כל הבהמות ימותו בדבר. ובברד, זה, ובשחין, בשחין שיהיה מגפות, פיח כבשן. לכן כתוב בערוב, למען תדע כי אני השם בקרב הארץ. המכות האחרונות זה ברד הרבה חושך בחורות. כאן, הקדוש ברוך הוא רצה להראות לפרעו, אני השם נאמן לשלם שכר טוב לצדיקים, ונאמן להיפרע מהרשעים. אני השם נאמן לשלם שכר טוב לצדיקים ולהיפרע מהרשעים, תראה, ברד, אז אש מתלקחת בתוך הברד. יש הבדל בין הצדיק לבין הרשע. לא כולם היו מתים. יש הבדל בין השדות לבין הבתים. בשדות אז ירדו, ירד הברד. בבתים לא ירד הברד. בהרבה, אז לבתים של הגויים נכנסו, לבתים של היהודים לא נכנס. חושך, למצרים חושך, לכל בני ישראל הולך במשמותה. בחורות, אין לך הבחנה גדולה ממכת בחורות. אבל זה הקדוש ברוך הוא רצה שתדע. אני הקדוש ברוך הוא, הכל תקיף, בעל היכולת, נאמן לשלם שכר טוב, נאמן להיפרע מהרשעים. רצית לדעת, הנה אני השם נאמן, אני השם נאמן. אבל זה, אנחנו צריכים לדעת את זה כל הזמן. יש לנו מצוות סיפור יציאת מצרים, כדי שנדע שהסיפור יציאת מצרים זה בשביל שאנחנו נשריש את האמונה. זה לא היה פעם והיום לא. הקדוש ברוך הוא ראה, זה ראשי תיבות, אני ראשון ואני האחרון. הקדוש ברוך הוא ראשון והקדוש ברוך הוא האחרון. ומי שציווה אותנו אז במצוות, המצוות עדיין קיימות לעד. תורה לא תתבטל ולא תשתנה בשום זמן חס ושלום. אחד משלוש עשרה עיקרי האמונה, זה מה שאנחנו מאמינים. וכל תוספת, ובזה נסיים, כל תוספת של קדושה והתרוממות שאדם מרומם את עצמו, אז הוא זוכה לו ולאחרים. מאיפה יודעים את זה? מהצפרדעים. תראו, הצפרדעים היה להם מצווה. הקדוש ברוך הוא אומר, ובאו ועלו ובאו בביתך ובתנוריך ובמשארותיך, בהכל. גם לצפרדע שהלכה למיטה של פרעה, גם לה שם היה מצווה. היא נמצאת שם טוב, היא גם עושה את המצווה של הקדוש ברוך הוא. מה המיוחד בצפרדע שנכנסה לתוך התנור של פרעה? מה המיוחד בזה? היא לא הייתה צריכה. היא לא הייתה צריכה. הרי זה יכול להיות אצל כולם. כל צפרדע תגיד, חברה שלי שתיכנס. למה אני דווקא אכנס? כל אחת. אבל רואים שהקדוש ברוך הוא... מה? בוא נשאל ככה. וכי אם הייתה מכת צפרדעה, והצפרדעים לא היו נכנסים לאש. מה, לא היינו מתפעלים מהמכה הזאת של מכת הצפרדעה, והיינו אומרים, תראה מה זה, זה מכת צפרדעה. מכאן רואים שהקדוש ברוך הוא תקיף, בעל היכולת, הוא משדד את הכל. מה, לא היינו רואים את זה? היינו רואים. מה התווסף פה? התווסף פה תוספת של עוד משהו בקידוש השם. תראה, בדרך כלל צפרדעה לא נכנסת לאש. וכאן הצפרדעה נכנסה לאש. צפרדעה שנכנסת לאש זה קידוש השם. זה עוד משהו. ראינו את זה אצל משה רבנו. משה רבנו הקדוש ברוך הוא אמר לו, תדבר אל הסלע, ודיברת אל הסלע על עיניהם, ויצאו המים. משה הלך והיכה את הסלע, ויצאו המים. מה הקדוש ברוך הוא אומר למשה? יען, לא האמנתם בי להקדישני לעיני... מה? עוד הפעם. יען, לא האמנתם בי להקדישני לעיני... למה לא האמנתם להקדישני? מה, אם אני נותן עכשיו מכה פה בקיר ויוצא מים, זה לא קידוש השם? אם משה היה נותן מכה לסלע והיה יוצא מים, זה לא קידוש השם? זה לא משהו שנראה לך, זה נס? בוא נראה אותך, בבקשה. תקה מכאן עד 120 שלך, נראה אם תצא טיפה אחת. אולי תצא לך הרבה טיפות, אבל מהסלע לא יצא. אבל אתה היית צריך לדבר. אתה היית צריך לדבר. אם היית מדבר, אז הייתה כאן תוספת של קידוש השם. הקדוש ברוך הוא רוצה עוד תוספת של קידוש השם. רואים מה זה תוספת? קטנה, אפילו קטנה. אבל זה ניקח לעצמנו. אדם ייקח לעצמו עוד תוספת של קידוש. תוספת של קידוש השם. עוד משהו. משהו קטן. אתה רואה על מה הקדוש ברוך הוא מקפיד על משה ואהרון? על מה הצפרדעים הלכו ונסרבו וזרקו את עצמם לתוך התנורים? על תוספת של קידוש השם. אני רוצה לסיים בסיפור. דבר מעניין. הרב שלי בישיבה קטנה סיפר ש... הדוד שלו היה צריך להיות בנתיבות. היה בשעת לילה מאוחרת בנתיבות, ולפני שהוא יצא, הוא ראה מישהו ביציאה מהעיר אברך, שרוצה מישהו, מחפש מישהו שנוסע, אז הוא בא אליו שואל אותו, אולי במקרה אתה מגיע לבני ברק? הוא אמר לו, כן, אני בני ברק, אני נוסע עכשיו לבני ברק. טוב, הוא כנראה הכיר אותו שבנתיבות. אני לא רוצה להתפלל יחיד. אני יודע שבאיצקוביץ' יש מניינים עד אמצע הלילה, אולי עד עולת השחר.
אז אני רוצה לנסוע עכשיו, למה לי להפסיד קדיש? למה לי להפסיד ברכו האחרון? יש אמר הבא מברך, תפילה בציבור, למה לי להפסיד? אז הוא מוכן לנסוע מנתיבות עד בני ברק בשביל לשמוע קדיש, ברכו, יש אמר הבא. כל הכבוד. טוב, נסעים. הגיעו לבני ברק, אמר לו, אני קם תחד איתקוביץ'. אז הוא, כשהוא ירד, לפני שהוא ירד, אומר לו, סתם, עד שאתה תסיים, יש 12, אין אוטובוס, חזור. מה אתה מתכונן לעשות? אומר לו, חשבתי גם על זה. אני אלך לפונוביץ', לכל, לפונוביץ' שמה. שמה יש מתמידים שנשארים עד אמצע הלילה. בסוף הלילה אני יושב על הסטנדר, מחר בבוקר אני אעזור לנתיבות באוטובוס. אומר לו, טוב, תעדכן אותי מה קרה, אני מאוד מעניין אותי לשמוע מה אחריה הזה. ההוא יגיע לתפילה, התפלל, כשהוא סיים, אז הוא שומע שניים שומרים, אחד אומר לשני, נו, יש לנו עוד נסיעה לנתיבות, יאללה עכשיו, תזדרז. אז הוא אומר לו, פונס, אולי סלי, יש לכם מקום בשבילי, אני גם צריך לנתיבות. הוא אומר לו, בבקשה, יש לנו עוד מקום, ודאי. אז הוא מצלצל אליו ואומר לו, אתה יודע, כתוב שהוא סידר לי כבר איזה מישהו, שאני רק באתי להתפלל וחזרתי. אבל רואים, מה זה, מה היהודי עושה בשביל תוספת קדושה? הוא בא, רצה להתפלל במניין. טוב, זה כבר חשבונות שהקדוש ברוך הוא ידאג ולא זה, אבל עוד תוספת במשהו, תוספת בדבר קטן. זה היצר רע, אלוף בדברים האלו, להגיד לנו לא, זה לא חשוב וזה לא חשוב. מה זה, זה פחות קדיש, פחות ברכו. זה המלחמה שלנו איתו. אתה תלחם איתו בתוספת, בדברים האלו. ואז בזה בעזרת השם נזכה שהקדוש ברוך הוא, כמו שאמרנו בהתחלה, מי שבא ורוצה להראות את עצמו לקדוש ברוך הוא והירא אל האבות, אז הקדוש ברוך הוא גם כן מגלה לו גילויי חיבה, והקדוש ברוך הוא יראה לנו, כי מצאתנו מארץ מצרים, יראה אותנו נפלאות בקרוב, אמן. חתם סופר אומר שמכת דבר על המצרים הייתה בראש חודש שבט. בעזרת השם, מכת דבר על שונאי ישראל, בעזרת השם, אולי עוד נזכה בעזרת השם, ראש חודש שבט הזה הקרוב, יהיה על שונאי ישראל, ישמיד אותם, יגזור עלינו גזרות טובות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, רבי חנינא בן עקשיא אומר, תודה הקדוש ברוך הוא לזכות, ולשנא את כל העולם, תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ.